שלום חברים, כאן שוב אדם בור עם עוד עצה שימושית שתעשה לכם סדר וניקיון בבית. היום אני אתן לכם מספר טיפים שיעזרו לכלב שלכם לעשות את הצרכים שלו מחוץ לבית כמה שיותר מהר. לפני הכל חשוב להבין שהכלבים מטבעם מעדיפים לעשות את הצרכים שלהם בחוץ ועדיף בטבע. כלומר, כלב לרוב יעדיף דשא על פני הריצוף של המדרכה או של הסלון שלכם לצורך העניין. הסיבה שכלבים בכל זאת עושים צרכים בבית היא שהם עדיין לא למדו להתאפק מספיק או לבטא את הצורך שלהם באופן בולט. גורים יכולים להתאפק מגיל 3.5 חודשים וגם אז למספר שעות שהולך וגדל בהדרגה. כלב בוגר לעומת זאת שכן עושה צרכים בבית יכול להעיד על איזושהי בעיית התנהגות של הכלב, לרוב אל מול הבעלים. זה יכול להיות ביטוי של חוסר חינוך, חוסר התרגלות לסביבה או איזה מאבק טריטוריאלי ועוד כל מיני סיבות, ולכן כדאי להתייעץ עם מאלף כלבים מוסמך במקרה הזה. אז הדבר הראשון שאנחנו רוצים לעשות עם החבר הקטן החדש שלנו זה להאכיל אותו בשעות קבועות, כפי שכבר דיברנו בסרטונים הקודמים, לצאת איתו לטיול כחצי שעה אחרי הארוחה שלו. כאשר הכלב עושה את הצרכים שלו בשעת הטיול, תפנקו אותו עם איזה ממתק של כלבים כמובן, או מילה טובה וליטוף, ככה הכלב יקשר את עשיית הצרכים בחוץ כמשהו חיובי הזוכה לשבחים. אפשר גם להשתמש בשיטת העיתונים לגמילה מצרכים. שלב ראשון, שימו את העיתון קרוב לדלת. הכלב עושה עליו את הצרכים, ואחרי בערך כשבועיים תוציאו את העיתון מחוץ לדלת. ואז, כשהכלב ירצה לעשות את הצרכים שלו, הוא יעמוד ליד הדלת ויבקש. זה סימן להוציא אותו החוצה לצרכים שלו ולצ'פר אותו על עשיית הצרכים, כמו שכבר דיברנו עם איזה משהו טעים, מילה וליטוף. תראו, בשום פנים ואופן אל תצעקו עליו, אל תענישו אותו, לא לדחוף לו את האף לתוך הפיפי ולצעוק, ובטח לא אחרי שהמקרה כבר קרה ורק עכשיו אתם מגלים את זה. תראו, הכלב לא יבין למה אתם כועסים עליו, וזה רק יגרום לו לפחד מכם. אם כבר קרה שתפסתם אותו על חם, תנו איזה צעקה אחת, רק בשביל שיבין שאתם כועסים, ומהר להוציא אותו החוצה שימשיך לעשות את הצרכים שלו בחוץ. תזכרו שהכלב בדיוק כמוכם לא רוצה לעשות את הצרכים שלו בבית. אז זהו, עד כאן חברים. אם מצאתם שהטיפ הזה עובד, תשתפו אותו עם חברים שלכם, וכמו תמיד, אני אשמח לראות את התגובות שלכם כאן באתר. אז עד לפעם הבאה, תהיו שמחים אתם והכלבים שלכם.